פלוס, מוזיקה. זה הכל. צא לדרך, לך לישון, אנה זק. בשבילי מישהו פה יצא קצת מכוער וזה לא אני, זה לא בשבילי. פחות אחד יותר נחמד לחזור לבד הביתה, זה לא מסובך, רק אל תשלח לי עוד דעות בלילה. בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה, בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה, בוא תראה מה פספסת, בוא תראה. מישהו פה יצא קצת מלוכלך, אבל זה לא אני, זה לא בשבילי. למרות הכל חשבת שאתה מלאך, אבל זה לא אני, זה לא בשבילי. פחות אחד יותר נחמד לחזור לבד הביתה, זה לא מסובך, רק אל תשלח לי עוד דעות בלילה. עתרה, לך לישון, בואי נצא בחלום, בטוחה במיליון אני שר הכל היום. רק אל תבקש ממני שוב סליחה, וואלה זה מה יש, יהיה בהצלחה, מה שלא יהיה אני כבר לא שלך. בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה, בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה, לא תראה אותי במסלות, תראה. מישהו פה יצא קצת מלוכלך, אבל זה לא אני, זה לא בשבילי. VIP עם מושיקו שטרן, רדיוס 100 FM.